בפרשת משפטים, אנחנו רואים שכל העונשים הם מידתיים, מדויקים. עין תחת עין, שם תחת שן, יד תחת יד. חכמנו אמרו, ממון, אבל זה בדיוק, כן? אדם גנב שק חיטים, שלם שני שקי חיטים. שק זהב, שני שקים זהב. הכל אחד כפול השני. חוץ משור ושה, ששם כתוב שישלם חמישה בקר תחת השור וארבע צאן תחת השה. כולם מכירים את רש"י שאומר, מה ההבדל? אמר רבי יוחנן בן זכאי, חס המקום על כבודם של בריות, הכוונה של הגנבים, כן? שור שהולך ברגליו, לא נתבזה בו הגנב, ישלם חמש. שה, שהוא לוקח אותו לכתפו ונתבזה בו, ארבע. זאת אומרת, התורה מתחשבת בגנבים. אז אם מתחשבת בגנבים, למה לא תגיד לו כפל, כמו כל גנב אחר? התשובה היא שקל לגנוב עדר, הוא נמצא בחוץ. קל לגנוב שה. התורה רצתה להרתיע את הגנבים. גם פה, גם כשהיא מרתיעה, היא מרתיעה בצורה מידתית. הפלא העצום, עצום, עצום, שעד לפני 100-200 שנה, העולם לא הבין את העיקרון הזה. וכל גנב בעולם המוסלמי, היו חותכים לו יד, תגנוב שק חיטים או טבעת זהב, אותו דבר. כן? ובעולם הנוצרי, תולים סוף גנב לתלייה. והנה העולם מתפכח. כי תשפוט עמים מישור, עולמים בארץ, יודוך העמים אלוהים. פתאום העולם כולו מודה לקדוש ברוך הוא, הנה למדנו. העולם אימץ את התורה הזאת, אימץ. לא לגמרי, חצי דרך. בעזר השם יאמץ לגמרי. אמן.